להאזין לרדיו קול אחר 106 FM. להאזין לרדיו אחרת. אז השגתם סכום של 2.4 מיליון שקלים. מבחינתכם זה הישג? קודם כל, התקציב שהובטח לנו על ידי משרד הספורט היה 2.4 מיליון שקלים. זה התקציב שהובטח לנו, וחוץ מחצי מיליון מהטוטו. וקודם כל, את המעט הזה, אנחנו רצינו לקבל את ההבטחה, ועל סמך זה התבססנו, ועל סמך זה הייתה גם הבקרה התקציבית של הקבוצות, שחלק גדול מהכסף הולך לקבוצות, כי לאור מה שפתחתם וציינתם, אני רוצה להדגיש, שבגלל הסכומים הפעוטים שמקבלות קבוצות בליגת העל נשים, יש צורך בעצם באמצעות המנהלת להעביר להם השלמה כדי שיעמדו בכלל בתנאי הסף של תקציב מינימלי כדי להיות בליגת העל. אנחנו בסך הכל 8 קבוצות בליגת העל, כי קבוצות נוספות לא מסוגלות כלכלית להגיע ל-800,000 תקציב. אוקיי, okay, ו... רק כדי לסבר את האוזן, קבוצה... שהזכרתם את ה-14 מיליון לגברים מהטוטו. בדיוק. לאיזה סכומים אתם שואפים, אם דיברנו על 14 מיליון של הגברים מקבלים? אנחנו חושבים שבהחלט לפחות מחצית מהסכום הזה יכול להגיע לנשים אם יקבעו קריטריונים שוויוניים, כמו... חצי מהסכום הכללי? סליחה? חצי מהסכום הכללי? זאת אומרת שיחולקו בין הגברים לנשים חצי-חצי? זה הכוונה? לא זה מה שאמרתי. אמרתי לקבוע קריטריונים קודם כל זהים. למשל, סעיף ישראליות. היום הגברים שמפחיתים לארבעה זרים מקבלים עידוד בסעיף ישראליות. אנחנו אנשים הפחתנו כבר בשנת 2013 לשלוש זרות והוספנו 100 שחקניות ישראליות. כל קבוצה בגברים רק לזה מקבלת 250,000 שקל בשנה. אם נכפיל את זה אצלנו בשמונה קבוצות, היינו יכולים לקבל כבר 2 מיליון שקלים. למה לנו לא נותנים את זה? למה את אותם מיליונים לא נותנים גם לנו? אותו בעצם... דבר, סעיף הישגיות וסעיף הוגנות. אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד שאת הקריטריונים האלה יש הבדל בין גברים לנשים. יש לכם רצון שזה יהיה שווה לגברים? מה תעשו כדי לגרום לזה שזה יקרה השוויון הזה? מעבר להשגת התקציב עכשיו והחשבי שהבטיחו לנו שהוא המינימלי לקיום ובגללו גם הפסקנו וסבטנו, אז יש לנו בג"ץ שהגשנו שהוא טוען לקביעת קריטריונים אחידים לספורט נשים וספורט גברים. הבג"ץ הזה יידון בקרוב, אנחנו גם ביקשנו להקדים את הדיון, ואני חושבת שהבג"ץ הזה תהיה פריצת דרך בכלל בין ספורט נשים לספורט גברים, בחלוקת תקציבים, בהגדרה מה מותר לעשות בטוטו לעניין כספי השיווק. אני חושבת שהנושא הזה שנים נשלט, אני רק רוצה להגיד לכם שמרבית האימורים בטוטו בכלל לא נעשים לא על גברים ולא על נשים ולא בארץ, אלא על ספורט בחול. 85%, אנחנו הוכחנו את זה, מהאימורים שהטוטו מתבסס עליהם נעשים על ספורט בחול. לכן כל הקריטריונים של חלופת הכסף בארץ של מעל 100 מיליון שקלים לא נעשית לדעתנו בצורה הוגנת ושוויונית, ובג"ץ נדרש לזה על ידינו, ואני מאוד מקווה שבעקבות קביעת קריטריונים או החלטת הבג"ץ שיקבעו קריטריונים שוויוניים, אני לא אומרת לחלק שווה, אלא פר שחקנים ושחקניות, פר שורת מדדים שתקבע, תהיה פה חלוקה מחדש, הספורט הקבוצתי ביותר, הגדול ביותר, שזה כדורסל נשים, זה הספורט הקבוצתי הגדול ביותר, ההישגי. אצל הנשים. באמת חלוקה הוגנת ונכונה, וכך גם כל ספורט הנשים בארץ. או כל תחום. אנחנו נמצאים בטיפוח, רק שתבינו שמתוך 100 מיליון, 99.5 הולכים לגברים וחצי מיליון לנשים. אבל בסופו של דבר, יש הרבה שיגידו שספורט, המטרה שלו, ספורט הישגי כזה, המטרה שלו הוא די לבדר, והקהל ברובו לא מגיע למשחקי כדורסל אנשים. למה המדינה צריכה להשקיע כל כך הרבה כסף בענף, במובן מסוים? לא... כמו כל מוצר שמשקיעים כסף, אז יש לך שחקנים יותר טובים, מאמנים יותר טובים והמוצר מעניין יותר. זה קרה בארצות הברית בכדורגל נשים, שהתחילו להשקיע כספים ברמה אחרת, וגם הביא הישגים והפך לגורם עניין.
אם ראיתם לאחרונה את משחק הנבחרת נגד טורקיה ואת הניצחון, זה היה משחק מרתק. אני חושבת שיש לנו בהחלט מה להציע. נכון, גם במשחק מול טורקיה הייתה קריאה של השחקניות לבוא ולעודד, כלומר זה לא בא בצורה מובנת מאליה שהצופים באים לבוא לראות כדורסל אנשים, זה ממש צריך לגרור אותם לשם. נכון, לכן חלק גדול מהתקציבים יושקעו בלהביא לידיעת הציבור, בלחשוף, לעשות תסדירים בערוצים שנחשפים אליהם בספורט וליצור עניין בספורט הזה. אתה יודע, יש תפיסות של שנים שבהם אנחנו רגילים, וכמו שגברים רגילים לראות דברים מסוימים ונשים, אני חושבת שביצירת חשיפה נכונה ושיפור המותג הזה, אנחנו גם נשנה את העניין הציבורי. אגב, גם לעניין הציבורי ולערך, אני חושבת שלנשים יש מעמד בתור 51% מהאוכלוסייה, צריך להשקיע בהם, גם אם לא תמדדו את זה בערך כזה או אחר. עדיין צריך להשקיע בצורה שוויונית והוגנת. מירי רגב, בערך לדעתי והעניין יבואו. מירי רגב היא זו שבעצם אחראית על העברת התקציבים לכדורסל נשים, אז אולי צריך לקרוא לה לבוא ולהעביר את זה, את הכספים הללו? תראו, הבג"ץ קורא לכל הנוגעים בדבר, למועצה הלאומית לספורט, למשרד הספורט, לטוטו, כל הגורמים יצטרכו להיקרא לבג"ץ הזה, ששוב אני אומרת, הבג"ץ אין לו קשר בכלל לשביתה עכשיו. אבל למה כאישה מירי רגב לא מקדמת את זה? סליחה? אבל למה כאישה מירי רגב לא מקדמת את זה? אני חושבת שזה שאלות שצריך להפנות למירי רגב, לא אליי. אני לא הכתובת הנכונה. לדעתך. לדעתך מה? לדעתי, אני חושבת, שוב כמו שאני אומרת, מירי רגב הצהירה, גם בתחילת העונה, חברת הכנסת והשרה הצהירה שהיא כן רוצה לעלות, וחלק מהעלייה בתקציב משני מיליון לשלושה מיליון הייתה מחויבות שלה, ואנחנו דרשנו לקיים את זה. היא כן מצהירה שהיא רוצה לתמוך בספורט הנשים. ואני מקווה שהיא תבצע ותיקח את המנוף האדיר הזה. אני ראיתי איך כל כך הרבה ארגוני נשים, חברות כנסת, יושבת ראש הוועדה למעמד האישה, ושורה של נשים בחירות, כולם נחלצו ובאו והבינו שיש פה קרב ועמדו מאחורינו וסייעו לנו. גם... אז אני חושבת שהתובנה הזאת היא כבר אי אפשר לעצור את הגלגל הזה ויהיה פה שינוי.